קרן, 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 אני רוצה שישירו לך סרנדה. מזמן לא שרו. נכון, נכון, הרגשנו, ומכיוון שברור לנו שמגיעה לך הסרנדה הטובה ביותר, אנחנו ניתן לשלומי לשיר לך סרנדה. שלומי, אתה תעשה כאן סרנדה יוונית אמיתית, אני הייתי שמח לעצור כאן, אבל אתה לא תעשה את זה לבד, אנחנו נאלץ לשמוע גם את טל ויוסי. כל אחד מכם ישיר שורה אחת וישלב בה את המילה שתופיע על המסך כמובן, כמו שאתם מכירים. אחרי שני סיבובים של שלושתכם, קרן תענה לכם. בסדר? אוקיי. בואו בבקשה. מצטרף אלינו, מצטרף אלינו הבוזוקאי אליקו! אליקו! סרנדה לקרן. בחורף כמו מים במרזב כן, אם אני לא אני אז כנראה שאני סכין יפני והנה מגיע התור שלה איי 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 ואח אח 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 איזה יופי, איזה יופי.